בסרטון היום אנחנו נראה איך מוצאים תשובה לכל שאלה שנכון לעסוק בה. כל בעיה שמתעוררת לכם בחיים ואתם רוצים לדעת מה התשובה שלה. אז שלב ראשון צריך לבדוק שנכון לעסוק בשאלה הזאת. האם אתם יכולים לחיות בלי לדעת את התשובה לזה? אם כן, כנראה שלא צריך לעסוק בשאלה הזאת. או אם מדובר בספקולציה. ספקולציה שאין בכלל מקום להניח אותה. כמו למשל, אולי יש לאלוהים שמונה ידיים. מכיוון שאנחנו לא יכולים לראות את אלוהים, כי הוא נמצא במציאות אחרת מהמציאות שאנחנו נמצאים פה, מדובר בספקולציה שלא ניתן להוכיח אותה. או אולי יש חייזרים מחוץ למערכת כוכבים שאנחנו נמצאים בה. שוב, ספקולציה. אנחנו לא יכולים לבדוק את זה, אנחנו לא שם, אנחנו פה. אז שאלות כאלו שהן ספקולציה שאין מקום לשאול אותה, כי אם היינו צריכים לדעת אותה, היה לנו כלים טבעיים למצוא את התשובות האלו, אם היינו צריכים לדעת האם יש חייזרים מחוץ לחלל, אז היה לנו יכולת טבעית לעוף. לא רק שאין לנו יכולת לעוף, כי אין לנו כנפיים, ולפי חוקי המציאות כאן, מי שצריך לעוף נברא עם כנפיים. זאת אומרת שרק מהבחינה הזאת, שאין לנו יכולת לבדוק מה קורה מחוץ לכדור הארץ, סימן שזה לא אמור לעניין אותנו, ואם כן, זו שאלה שמיותר לעסוק בה. זה הדוגמה. אז, אחרי שווידנו שנכון לעסוק בשאלה הזאת, אנחנו יכולים לחלק את הבעיות שלנו לשתי סוגים עיקריים. סוג אחד הוא בעיות שהן בעיות חשבוניות. נעלמים. והנעלם הזה הוא למצוא מספר. אז על בעיות כאלה היו מלמדים בבית ספר, בוא ניקח דוגמה, יוסי מבזבז כל יום 50 שקל על אוכל, והוא עובד 4 שעות ביום, כמה יוסי צריך להרוויח בשעה על מנת שיהיה לו 1,000 שקל ביומיים. אז יש לנו נעלם, יש לנו פרמטרים, ומציבים אותם בנוסחה, מוצאים את הנעלם, על זה עוסקים בבית ספר שאלות חשבוניות. מה קורה כשיש לנו שאלה שהיא לא חשבונית, אני לא אמור למצוא מספר בנעלם שלי, אלא אני בנעלם אמור למצוא ערך, או אני אמור למצוא תשובה שהיא מילולית בכלל. בוא ניקח דוגמה. בן אדם רוצה לדעת מהו הפרי הראשון שצריך לתת לילד שלו לאכול. Okay? אחרי שהתינוק מגיע למצב שהוא נגמל מיניקה, הוא כבר לא יונק, מהו הפרי הראשון שהוא צריך לתת לו? או למשל, בן אדם רוצה לדעת, אין לנו אור של פיל. פיל יש לו רבה, הוא לא רגיש לדברים הללו, אנחנו רגישים, אנחנו צריכים כיסוי לגוף שלנו, ככה אלוהים מדבר איתנו דרך החוקים, הוא רוצה שנתלבש. איך הוא קבע את זה חוקים? אם לא תתלבש, אתה תסבול, תבין, אני רוצה שתתלבש. במה אנחנו אמורים להתלבש? Okay? שאלה. שאלות האלו הן לא שאלות של מספרים. איך מוצאים אותם? על ידי דבר שנקרא משוואה. יש תחום בעולם שנקרא קשרים לוגיים. ואם אנחנו מבינים מה המשמעות של קשרים לוגיים, אנחנו נוכל להתבונן בחוקי הטבע, מהם הקשרים הלוגיים ששייכים לאותו תחום, ואין שינוי מהמהות, והם מובילים אותנו על ידי משוואות להגיע למסקנה. אז למשל בתחום של בגדים, אנחנו יודעים שיש כותנה, והכותנה הזאת נראית כמו פרווה, כמו שערות כאלו, גוש של שערות. ותסתכל עכשיו על חיות שיש להם פרווה, הפרווה הזאת מכסה להם את כל הגוף, ואז זה מוביל אותנו, אתם רואים שלב אחרי שלב של משוואות, פרווה, כיסוי של הגוף. אנחנו מבינים שכותנה, בסופו של דבר, היא יכולה להיות שוות ערך לכיסוי של הגוף. הבנו? אז יש תחום של קשרים לוגיים. אם אנחנו נדע לעשות את הקשרים הלוגיים נכון, זאת אומרת אנחנו מבינים שאת הלוגיקה בעולם לא אנחנו קובעים, אלא הטבע קבע. זה שפרווה מכסה לבעלי חיים את הגוף, הטבע קבע, לא אני. זה שכותנה נראית כמו סבך של שערות, הטבע קבע את זה, לא אני. אנחנו רק יודעים בין מה למה לבקש לדעת לעשות הקשרים נכונים, מה שווה למה. ואם אנחנו נדע לעשות הקשרים נכונים ולא להתעלם משום פרט בדרך, משום חוק, אנחנו נוכל להבין לאן ההקשרים הללו מובילים אותנו, מהי התשובה למעשה. כמובן שיש לפעמים בחינות שמבחינה מסוימת הם שווים למשהו, ומבחינה מסוימת הם לא שווים למשהו. ואז אתה אומר, אם הם לא שווים, אולי אין התאמה בכלל, ואולי יש התאמה. רק צריך לדעת להתמודד בדברים הללו, שמה לאט לאט אנחנו נראה כמה דוגמאות. למשל, בתחום של אכילה.